אני עכשיו פונה בשם הבחורים הצעירים שלנו. השבוע הייתי באיזה ישיבה. באתי, קבצתי לאיזה ישיבה שאני מאוד קשור לבחורים שם. והתחלתי לדבר איתם. ישבו שם איזה 10 חבר'ה בבית מדרש. ואני אומר להם, נכון שקשה היום, הניסיונות שיש היום, 10 בחורים עושים לי עם הראש. מאשרים. ואז אני אומר להם, נכון שכולנו נפלנו? אתה רואה 10 ראשים. כולם מורידים ראשים ומודים, כן. כולנו נפלנו. נכון שקשה לנו להתרומם משם? קשה. כולם מורידים את הראש, אמת, אמת. לא קל. הניסיונות היום, הכל זמין, הכל פרוץ. מה יעשה הנער ולא יחטא? מה יעשה הנער ולא יחטא? רבותיי, בלי דרך הבעל שם טוב, אין סיכוי לבחור להישאר נורמלי עם כל הניסיונות שיש בדור שלנו, עם כל הנפילות, עם כל הכישלונות. זה שובר כל חלקה טובה. אבל ברגע שלימדת את הבן שלך דרך של אמונה, דרך של הבנת האדם, גם אם הבן שלך ייפול, הוא לא יוכל את עצמו, הוא לא יגיד כאשר עבדתי, עבדתי, לא. זה המציאות שלנו. אז אם זה המציאות שלנו, גם בנפילה השם נמצא. ורוצה ללמד אותי, בוא תראה בני מה אתה בלעדיי, גם פה אני איתך. זה מרים את הנשמה, זה מרים את הילד, זה מרים את הנער. רבותיי, את אחי אנוכי מבקש.